אוסקר גלוך מורם הרבה מאוד עניין אצל הרבה קבוצות באירופה, ובעיקר אצלנו, הישראלים שרוצים לדעת באמת מה קורה איתו, והאם כל השמועות שאנחנו שומעים לאחרונה לגבי ברצלונה, בנפיקה, כל מיני שמות מאוד מאוד גדולים, האם באמת יש פה משהו מאחורי זה, והאם באמת השמועות האלה מבוססות? אז נכנסתי קצת לאתרים, אתם יודעים, בכל מיני מקומות באירופה, בשביל לראות האם באמת השמועות האלו מגובות גם באתרים המקומיים, והאם גם שם מדברים עליו ומציינים אותו בעצם בתור שחקן שהוא פוטנציאל להגיע לקבוצות האלו. להפתעתי הלא רבה, זה באמת היה מצוין בלא מעט כלי תקשורת באירופה, אבל ההפתעה הגדולה שלי זה השמות של הקבוצות שצוינו, ששמענו חלק מהשמות האלו בעבר, אבל לא שמעתי אותם בתקשורת הישראלית, לפחות אני לא ראיתי בימים האחרונים. טוטנהאם לדוגמה היא קבוצה ששמענו על השם שלה כבר בעבר, וגם כאן מציינים את טוטנהאם בתור קבוצה ששמה על הוויין ועוקבת אחריו כבר תקופה, והיא אמורה להתמודד עם תחרות לא פשוטה יחד עם ברצלונה. אבל אגב, כל הדיווחים שקושרים את ברצלונה ואת הסקאוטרים שלה לגבי גלוך מקושרים לוואן. זה לא אומר שזה לא נכון, ממש לא. זה פשוט אומר שאני לא ראיתי דיווח ספציפית על ברצלונה בכלי התקשורת באירופה שלא קשור לתזכורת שקשורה בוואן. פורסם בוואן לראשונה. בהנחה שזה נכון, כנראה שוואן עשו פה באמת עבודה טובה עם הידיעה הזאת. נוסף, באתר אחר רשום כאן שטוטנהאם ומנצ'סטר סיטי עוקבות אחרי הוונדר קיד הישראלי בין ה-18, והערך שלו הוא הרבה מעל, זה ציטוט, הרבה מעל מה שהמועדונים מוכנים לשלם. זאת אומרת, כרגע מכבי תל אביב, על פי הדיווחים, דורשת בין 8-10 מיליון יורו, משהו כזה, וכרגע כנראה שהמועדונים האלו לא מוכנים לשים את הסכום הזה, וזה נראה להם סכום מופקע. יכול להיות שברגע שמועדון אחד, מספיק שמועדון אחד יבוא ויגיד, אתה יודע משהו? אין לנו בעיה, אנחנו שמים את הסכום הזה ואנחנו מאמינים בו, אנחנו רוצים שהילד הזה יהיה אצלנו. יכול להיות שברגע שמועדון אחד ישים את הכסף הזה, פתאום התחיל פה איזשהו כדור שלג וכל המועדונים התחילו להציע את הסכומים, לפחות באזור הזה. אז במובן הזה, זה לאו דווקא משהו שהייתי מתרגש ממנו יותר מדי, אבל אני מקווה שזה לא מה שגם ימנע את העסקה. אז על פי הרקורד, מועדונים כמו טוטנהאם, מנצ'סטר סיטי, ריאל מדריד, ביירן מינכן, בורוסיה דורטמונד, שמו את השחקן שלהם ברשימות. מדובר כאן באמת על המועדונים הכי גדולים שיש בעולם ששמו אותו בפנקסים, אז הגיוני שגם קבוצה כמו ברצלונה, אם מדווח כאן על טוטנהאם, סיטי, ריאל, ביירן, הגיוני שגם ברצלונה עוקבת אחריו. גם בדרך כלל שיש שחקנים מסוימים שהם כזה וונדר גיטס, אתם יודעים שהרבה קבוצות רוצות אותם, אז הרבה מועדונים אחרים עושים סוג של חיקוי ורוצים לראות למה מועדונים אחרים רוצים אותם, ויכול להיות שזה גם חלק מהסיפור כאן. ככה או ככה זה עושה לגלוך טוב למוניטין, אבל מה שלא עושה טוב זה העובדה שכרגע עדיין, על פי הדיווח כאן של העיתון, הדרישה עליו היא עדיין הרבה מעבר למה שהמועדונים רוצים לשלם. השאלה היא למה הם לא רוצים לשלם את הסכום הזה, יכול להיות שזה בגלל שהוא ישראלי, יכול להיות שזה בגלל שהם חושבים שהוא סיכון בגלל דברים כאלו או אחרים, לא יודע. ככה או ככה הם כרגע לא מוכנים לשלם את הסכום הזה, יכול להיות שזה גם חלק מהמסע ומתן, כי הוא נמצא ברשימות ארוכות של הרבה שחקנים צעירים שהקבוצות האלו עוקבות אחריהם ורוצות חלק מהם, והם יודעות שהם לא יכולות לשים את היד שלהם על כולם, אז הם צריכות למתן פחות או יותר את התקציב שלהם בשביל לנסות להביא וונדר קידס כאלו ואחרים ממדינות יחסית קטנות בשביל למצוא מציאות זולות. באתר אחר שראיתי גם התחילו כבר לנתח את ההתאמה של אוסקר גלוך כרגע לסיטואציה שנמצאת בטוטנהאם, ועל זה שהם אומרים שזה השקעה לטווח ארוך לשים איזשהו מספר 10 שיהיה לעתיד של המועדון, כי כרגע על פי מה שהם רושמים כאן אין להם אף פליימייקר שיכול לשחק מאחורי החלוץ עם יכולת דריבל ויכולת באמת לייצר יש מאין שנמצא מאחורי החלוץ. יש להם כמובן את סון, את קיין וכן הלאה, אבל הם ממש עשו כאן איזשהו ניתוח שמדבר על כך שחסר להם שחקן בדיוק בעמדה הזאת, אז יש בזה היגיון בלהשקיע בשחקן כזה ולתת לו לשחק בשביל העתיד. אני לא יודע כמה זה באמת ריאלי, ואני לא יודע כמה הכתבה הזאת באמת יכולה להעיד כמה טוטנהאם באמת בפועל תעשה את זה. עוד קבוצות שמצאתי כתבות עליהם עם גלוך באיזה אתר טורקי על בשקטה שמעוניינת בו וגם כן בונה עליו בתור איזשהו מספר 10 עבור הקבוצה כהשקעה עתידית, שהם רושמים כאן שמבחינתם אם הם קונים שחקן כזה זה השקעה שמשקיעים בו כמה שנים והוא יכול להימחר בהרבה יותר כסף לקבוצות אחרות. באתר gold.com בגרמנית רשום כאן שבורוסיה דורטמונד גם כן מעוניינת באוסקר גלוך, בהמשך גם למה שהיה רשום לפני כן, וגם כאן מצוינת הכתבה של וואן שברצלונה גם כן עוקבת אחריו, שקבוצות נוספות היו מקושרות אליו, בין אם זה אייאקס, טוטנהאם, בנפיקה, מונקו, שיכולות באמת לשים את היד שלהם עליו. ובאתר בפורטוגל רשום כאן שבנפיקה עוקבת אחרי גלוך ובאמת רצתה להציע עליו, אני לא יכולתי לקרוא את הכתבה כי אתר עצמו עולה כסף, אבל כנראה שבאמת הדיווחים עצמם מבוססים ויש עניין מקבוצות גדולות, ובאופן מאוד מאוד הגיוני. זאת אומרת, גלוך זה שחקן שבאמת אפשר לראות עליו כבר מהשנייה הראשונה שהוא כישרון מיוחד ויש בו משהו שהוא יוצא דופן. השאלה היא באמת לאיזה מועדון הוא יצליח להגיע ולאיזה מועדון, האם המועדון שהוא יגיע אליו ייתן לו את ההזדמנות להתפתח כמו שצריך, להגיע באמת לרמות הבאות. וכרגע נראה שהעניין אמיתי, הדבר היחידי שאני לא הצלחתי למצוא אליו איזה
איזשהו אזכור, זה לכל מה שקשור לברצלונה, כי הרבה מכם שאלתם אותי, אני לא מצאתי לזה שום אזכור למעט מה שרשום בוואן. אז כנראה שיש פה באמת משהו שעומד מאחורי זה, כי לא הגיוני שכל כך הרבה כתבות מדברות על קבוצות כמו ריאל מדריד, דורטמונד, סיטי, טוטנהאם וכן הלאה שעוקבות אחריו, וברצלונה הוא לא יהיה גם בתוך אחד מהפנקסים שלהם ולא ישימו עליו את העין. כי הגיוני, ברגע שהקבוצות הגדולות כולן עוקבות אחרי שחקן מסוים, וזה לאו דווקא אומר שהן הולכות לקנות אותו, זה אומר שהן עוקבות אחריו ורוצות לראות מה קורה איתו, והוא נמצא בפנקסים שלהם. אז נקווה לראות שכשיעבור, ואני מניח שהוא יעבור גם אם לא בינואר בסוף השנה הזאת, יעבור למועדון שמתאים לו, שייתן לו את ההזדמנות, שיהיה סבלני איתו, וייתן לו להתפתח בצורה שבאמת הוא יכול להתפתח, כי הוא יכול להיות שחקן אדיר, אבל בוא נראה איך הדברים מתקדמים. תודה רבה שצפיתם חברים, עד שקראו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם רוצים עוד תוכן כזה, ויאללה ביי.